פרשת השבוע, פרשת בהר בחוקותיי, כתוב בתחילת פרשת בחוקותיי, אם בחוקותיי תלכו, ואת מצוותיי תשמרו, ועשיתם אותם. אחר כך כתוב, ונתתי שלום בארץ, ושכבתם ואין מחריד, והשבתי חיה רעה מן הארץ, וחרב לא תעבור בארצכם. לכאורה, מה השייכות? נתתי שלום בארץ, ושכבתם ואין מחריד. מה הכוונה? שלא יהיה פחד מהזקות, אפשר לישון בשקט. מה אחר כך הפסוק אומר? והשבתי חיה רעה מן הארץ. הקדוש ברוך הוא יסלק את החיות הרעות מהארץ. מה זה קשור שיש שלום שיש שלום בעולם זה קשור לחיות? העניין הוא, הגמרא מספרת במסכת מועד קטן. הגמרא מספרת שהיה תלמיד אחד, תלמיד ישיבה אחד. אומרת הגמרא שיצאו עליו שמועות רעות. שהוא עושה דברים לא טובים. דברים שאסור לעשות אותם. יצאו עליו שמועות לא טובות, אומרת הגמרא, אמרו, מה נעשה? מה נעשה? אמר רב יהודה, מה נעשה לו לאותו התלמיד ישיבה הזה? אמרו, ננדה אותו, נעשה לו נידוי, שכולם יתרחקו ממנו, לא יהיו בארבע עמותיו, לא יצרפו אותו למניין. צריך שיהיה רבנים, שיבואו, הם אלה שיכולים לעשות, לא אני. להשאיר את המצב ככה, זה חילול השם. חילול השם, כולם שומעים, פלוני עושה דבר כזה, כמו שנראה בגמרא בהמשך, שאותו אדם הזה היה חשוד על עניינים של זנות, התלמיד הזה. אז הוא אומר, אני לא יכול לשבת בשקט מצד שני, אומר רב יהודה. אם אני אשב בשקט, זה חילול השם? זה תלמיד ישיבה ככה מתנהג? מה עשה? שאל את רבא בר בר חנה, שואל אותו, תגיד לי, יש לך משהו, ידוע לך משהו בנידון הזה? מותר לנדות, צריך שכל הרבנים ינדו, מה הכללים בזה? אז הוא אומר לו, כתוב הפסוק, כי שפתי כהן ישמרו דעת, ותורה יבקשו מפיהו, כי מלאך השם צבאותו. ככה כתוב בנביא מלאכי. מה לומדים מהפסוק הזה? אם הרב דומה למלאך השם, יבקשו תורה מפיהו, ואם לאו, אל יבקשו תורה מפיהו. אומר, אדם כזה, הוא לא בגדר מלאך, מי שמתנהג במצב כזה, אין מה לקבל לו לתורה מאותו תלמיד הזה, לכן אפשר לנדות אותו. אז הגמרא מספרת שרב יהודה נידה אותו. רב יהודה נידה אותו. אחרי תקופה, אומרת הגמרא, רב יהודה היה חולה. אותו רב יהודה היה חולה, בלי כל קשר לסיפור הזה. נהיה מבוגר, נהיה חולה. אומרת הגמרא, הגיעו הרבנים לבקר אותו. הגיעו החכמים לבקר את רב יהודה. הגיעו לבקר אותו. והוא, אותו התלמיד הזה, גם הגיע ביחד איתם. התלווה אליהם לבקר את רב יהודה. אומרת הגמרא, אומרת הגמרא, כשהוא הגיע לשם, אז רב יהודה חייך. רב יהודה חייך. אותו תלמיד הזה אומר לרב יהודה, לא רק שנידית אותי, אתה גם צוחק עליי. אז הוא אומר לו, לא, אני לא, אל תחשוב, חליל, לא צוחק עליך. אומר לו, בגלל שהוא עכשיו, הוא בא ואומר שהוא עכשיו, דעתו זכה עליו, זאת אומרת, בדיחה דעתי, כך הוא אומר לו. למה? הוא אומר, אני מבסוט מעצמי. למה אני מבסוט מעצמי? אומר לו רב יהודה, שלא הכנפתי לך, עמדתי על העקרונות שלי ולא התנהגתי בדרך של חנופה לוותר לך. טוב, סוף דבר היה שרב יהודה נפטר. רב יהודה נפטר. הגיע אותו התלמיד הזה, הגיע לישיבה, הגיע לבית המדרש, הוא אומר, אני מבקש, תעשו לי התרת נדרים, התרת נידוי, תתירו לי את הנידוי שרב יהודה נידה. טוב, אמרו החכמים, אדם כזה גדול כמו רב יהודה שנידה אותך, איך יש אפשרות שאנחנו נתיר לך? לא שייך. אמרו לו, תלך לרבי יהודה נשיאה. רבי יהודה נשיאה, בדרך כלל זה לא רבי יהודה הנשיא. אמרו לו, תלך אליו, הוא יתיר לך. הלך אליו, הלך אותו האדם הזה, אותו התלמיד הזה, הלך לרבי יהודה נשיאה, הלך אליו, אמר אותו רבי יהודה נשיאה, רבי יהודה נפטר, רבי יהודה נשיאה זה מישהו אחר. אמר לרבי ימי, לך תבדוק, האם אני יכול להתיר לו את הנדר? לא יכול להתיר לו את הנידוי הזה, אני יכול להתיר או לא יכול להתיר. הוא הלך, עיין בדבר הזה, והוא חשב שאפשר להתיר. לפי החשבון שלו שרבי ימי עשה, אומר אפשר להתיר לו את הנידוי הזה. אומרת הגמרא, עמד רבי שמואל בר נחמני על רגליו, ואמר, מה פתאום? אם יש כאן נידוי, אנחנו לא יכולים לעשות כאן, להקל ראש בנידוי. אי אפשר להקל ראש בנידוי. אומרת הגמרא, מי זה היה? רבי שמואל בר נחמני ככה אמר. אומרת הגמרא, רבי שמואל בר נחמני לא ביקר בבית מדרש כבר הרבה זמן. אז הוא אומר, מה קרה פתאום אם הוא הגיע?
כנראה שלחו אותו משמיים. שלחו אותו משמיים שמה שיגיד לנו לא לעשות התרת נידוי לאותו התלמיד הזה. טוב, אומרת הגמרא, הוא יצא משם אותו התלמיד, בוכה, הלך ובכה. אומרת הגמרא, הגיע אליו זיבורה. זיבורה זה, או יש אומרים דבור, כן? אומרת הגמרא, תרקה מטה ושחיב. אותו הדבור הזה נתן לו הקיצה באמה. באמה שלו זה מידה כנגד מידה, בגלל שהוא התעסק עם מעשה זנות. אז גם כן נתן לו הקיצה שם באותו מקום. אומרת הגמרא, נפטר. נפטר אותו התלמיד הזה. מה עשו? באו, לקחו אותו, רצו לקבור אותו, באיפה שיש מערת קבורה, איפה שנמצאים כל הצדיקים, כל החסידים. לא הסכימו. לא הסכימו להכניס אותו, למה? היה נחש שעומד שם בכניסה, אומר, אני לא מוכן לפתוח את... לא מוכן שיכניסו את אותו תלמיד הזה לתוך המערת קבורה, לקבור אותו שם. אומרת הגמרא, הביאו אותו למערה של דיינים, לא של חסידים, בהתחלה זה למערה של חסידים, אחר כך הביאו אותו למערה של דיינים, ושם קיבלו אותו, זאת אומרת, לא היה נחש שעצר את זה. למה הגמרא אומרת? כי באמת אותו התלמיד הזה קיבל על עצמו תשובה חזקה מאוד. קיבל על עצמו תשובה, חזר בתשובה אמיתית, אומרת הגמרא, כיוון שכך, אז קיבלו אותו, נקבר במערה ביחד עם אותם, עם אותם הדיינים. בהלכה כתוב שאם יש שני תלמידי חכמים, שיש מריבה ביניהם, הכוונה לא איזה ויכוח הלכתי, מריבה ביניהם, לא חיים בשלום ביניהם, אסור לקבור אחד על יד השני. למה? כי זה גורם להם צער גדול. בקבר גורם להם צער גדול, שהם לא היו בשלום בחייהם, גם אם אותם יש להם צער גדול מזה. ממילא הפסוק בא ואומר לנו, אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם, פירוש הדבר שיחיו כולם בשלום, כולם מקיימים את התורה, ונתתי שלום בארץ. יש גם שלום בין הרבנים, בין החכמים, אף אחד לא רב עם חברו. ושכבתם ואין מחריד. יוכלו לשכב, מה הכוונה לשכב? בקבר! יוכלו להשכיב אותם אחד על יד השני בלי דאגות. וישבתי חיה רעה מן הארץ. איזה חיה? הנחש לא יעמוד בכניסה. לבוא להגיד, לא, אני לא מוכן שיקברו כאן אחד עם השני. למה? כיוון שכולם חיים בשלום ביניהם, אז אין מניעה שיחיו ביחד. כל זה, אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו, ועשיתם אותם, מקיימים את הכל, אז זוכים לכל הברכות הללו. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.